הפסוק השביעי בסורת אל-בקרה בקוראן. רמדאן מובארק לכולם. מה כתוב שם? שאלוקים חתם, כאילו סגר את העיניים, את האוזניים, את הלב של אלו שאינם רוצים להאמין בו. הכוונה היא, כל אדם נמצא במסע שלו. יש אנשים שהתאוות הגשמיות יותר קוסמות להם. אז הם לא רוצים להאמין. כי הם חושבים שהאמונה באלוקים תגביל אותם מכל התאוות הגשמיות והנהנתנות שהם רוצים. אז בא פה הקוראן ואומר, האלוקים כאילו סגר להם את העיניים, את האוזניים, את הלב, שהם לא יוכלו להאמין. למה? כי עכשיו הם כמו ילדים קטנים, הם לא מסוגלים עכשיו, אז הוא סגר אותם. כשהם יתפתחו קצת, או על ידי לימודים, או על ידי ייסורים, או על ידי קשר עם אנשים צדיקים, הם יתפתחו, אז האלוקים יפתח להם את העיניים, את האוזניים, את הלב, ויוכלו לקבל את העובדה הזאת שיש אלוקים שמנהל את הכל, ואם מתחברים אליו, אז יש שמחה גדולה, ויש תענוג גדול, הרבה יותר מכל הדברים הגשמיים.